טוב, מי שיצטרף עכשיו, זה חלק ב' של בלק פריידיי, בעצם המעקב אחר המניות שזיהינו שנמצאות בתחתית שלהם. מי שכבר ראה את חלק א', מצוין, פה למטה בדיסקריפשן, בתיאור, אתם יכולים לראות איזה מניות אני אעבור עליהם בחלק ב', ומי שעניין אותו והתחיל רק לראות את חלק ב', מוזמן כמובן לצפות בחלק א'. תהנו, סטארבקס. סטארבקס צריכה להתחיל ליהנות מהפתיחה מחדש, מה שאומר שיש לנו כרגע הזדמנות בסטארבקס. למה יש לנו הזדמנות? כי אם אני אלך אחורה, רגע נקטין את התצוגה, שימו לב איזה יופי נע על הממוצע 100 ימים האחרונים, רגע נסדר את התצוגה, היא נעה די קרובה לממוצע 100 ימים האחרונים, אתם רואים את הקו הצהוב, אבל היא לא מגיעה לשיא כל הזמנים שלה, שיא כל הזמנים שלה היה פה באזור ה-118, היא נסחרת ב-112, זאת אומרת שהיא לא כל כך רחוקה, אבל היא עדיין לא שם, יש לה פה התנגדות שבאופן לא מפתיע נוצרה פה ב-15 למרץ, ושימו לב, היא שוב נתקעת בו. כל מה שניתוח טכני מאפשר לנו זה להבין התנהגויות של, כמו שפסיכולוגים מנתחים התנהגויות של אנשים, ניתוח טכני מנתח התנהגויות של מניות, שימו לב, נתקעה, פרצה, חזרה ובדקה, לא היה לה מספיק כוח, נפלה, ועכשיו זה משמש לה, בעצם האזור הזה משמש לה קו, גם התנגדות וגם תמיכה. נראה אותה פורצת אותו עם הרבה ווליום, גם היא תצטרך ווליום, ואז ללא ספק היא תוכל להתחיל לעשות higher highs ולשבור את שיא כל הזמנים. כן הייתי שם על סטארבקס התראה, כיוון שיש לה פה עוד איזושהי התנגדות, הייתי שם את ההתראה באזור $115, לא צריך להתאפס ל-115.5, פה הייתי שם התראה, כי ברגע שהיא תעבור את שתי קווי ההתנגדות האלה, בעצם זה מסמל שהיא ללא ספק במגמת עלייה. הבאה בתור היא ספוטיפיי. ספוטיפיי דרך אגב נמצאת במגעים לרכוש את ארסנל, לא יודע אם היא כבר רכשה או נמצאת במגעים או הבעלים שלה, אבל יש שם איזה סיפור, כל אוהדי ארסנל, אם יש פה אוהדי כדורגל אנגלי, שתדעו, אולי ספוטיפיי יהיו הבעלים של הקבוצה או האהובה או השנואה לכם או הלא מעניינת כי אתם לא אוהדי הכדורגל. מהתחתית ספוטיפיי, אין ספק שהפרטים הם מאוד קריטיים לניתוח ספוטיפיי, שעלתה ב-16% למול הנקודה הנוכחית היא עלייה של 11%, התחילה את התיקון כמו כולם, כן יש לה קצת גידול בווליום, עדיין לא משמעותי, הקו ממוצע הווליום הוא יורד כלפי מטה, מתחת לממוצעים הנעים, יש לה עוד הרבה עבודה לחפר, אבל אנחנו יודעים לצייר פה את קו ההתנגדות והתמיכה, פה הוא שימש כתמיכה, פה הוא משמש כהתנגדות, היא תצטרך לפרוץ אותו, לבדוק אותו, ואז לעבור, התחיל השינוי מגמה. וולס פארגו, טוב, כמו כל הבנקים, האמת במקרה של הבנקים, אפשר להוסיף אינדיקטור של הממוצע 20 יום או 50 יום, ואתם ממש יכולים לראות, אני יודע, אני צייר קו מגמה, תראו איזה יופי מקפץ על קו המגמה, וולס פארגו, ממש עולה, נוגעת בקו המגמה, נוגעת בקו המגמה, כל עוד המצב בארצות הברית יימשך כמו שהוא, שיש כל הזמן חששות מאינפלציה, וכן אינפלציה, לא אינפלציה, מדד, מניות הבנקים ימשיכו לעלות, וולס פארגו נמצאת בנקודה טובה, היא קרובה עכשיו לקו, מי שחושב על לקנות מניות בנקים, וולס פארגו גם נותנת דיבידנד, שזה הזדמנות טובה, היא כרגע באזור קונסולידציה, מה שאומר להערכתי, שהיא בכיוון עלייה, בהחלט הזדמנות טובה, אני כבר מושקע במניות בנקים, אז אני לא אוסיף אותה לרשימת המעקב שלי, אבל וולס פארגו ללא ספק בעמדת קנייה טובה מאוד כרגע, לפחות לדעתי. LUV, שזה Southwestern Airlines, חברה שבעיקר מתמקדת בטיסות פנים, לא זזה יותר מדי, האמת, תסתכלו מפברואר, נצייר את המלבן, אולי לחלקכם הוא קצת מעצבן שאני מצייר כל פעם, אבל מאפשר לנו להבין התנהגות, לא זזה יותר מדי, גם היא מתקרבת לממוצע 100 ימים, שימו לב, בואו נראה איך היא מקפצת עליו בעברה, כן, גם היא, שימו לב, איזה יופי, קפצה, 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 ועכשיו היא מבקרת אותו שוב, ואפשר להניח שאם הכל יהיה כמו שצריך והווליום יעלה, ה-RSI נמצא במקום יחסית נמוך, ולכן יש פה סיכוי שגם ה-RSI יתחיל לעלות, היא תשנה מגמה ותעלה כלפי מעלה, ואז אנחנו רוצים לראות אותה עוברת את 64.75 כלפי מעלה, אבל בהחלט נמצאת באזור שהוא כנראה יעווה לתמיכה.
החברה הבאה היא אופן דור. אופן דור התחילה מגמת עלייה איטית ובטוחה, אפשר לומר. ווליום נכנס, שימו לב, כשאני אומר ווליום נכנס, תסתכלו את הווליום באזור הזה, שזה בתחילת השנה. בואו נצייר פה קו כדי שנראה את ההבדל בווליום. תראו את הווליום באזור הזה ותראו את הווליום באזור הזה. זה כשנכנס ווליום. ואז כשנכנס ווליום, משהו קורה למחיר המניה. בין אם היא יורדת, בין אם היא עולה, אבל לפחות ווליום מזיז את המניה. יכולים לראות שהיא במגמת עלייה. אופן דור, בהחלט מעניין מאוד אם היא תעבור פה את קו ההתנגדות האחרון שלה, שאנחנו רואים שהיא נעצרה בדיוק עליו. את זה רציתי כפתור אחר. את קו ההתנגדות נעצרה עליו, היא צריכה לעבור, ואז אם היא תעבור, בעצם יש לה יחסית ריצה די פנויה עד אזור ה-19 דולר, מאזור ה-16, ואחרי זה יהיה לה התנגדות נוספת באזור ה-22 דולר. זאת אומרת, יש לה פה מרחב ריצה מאוד מעניין. הבאה בתור היא דלטה איירליינס, שימו לב, אותו סיפור כמו LUV, מקפצת על המאה, מקפצת על המאה, קצת עוברת אותו, אבל עדיין מקפצת על המאה. מי שרוצה להסתכל על מניות תעופה, היא נמצאת קרובה מאוד בעצם לנקודת תמיכה, מה שאומר שזו הזדמנות לראות אם היא משנה מגמה או כשהיא משנה מגמה לכיוון מעלה, בהחלט ניתן לאסוף אותה פה, ולתת לה לעלות את, עד השיא הקודם שלה, שזה אזור ה-12% עלייה, בהחלט יכול לקרות בטווח זמן של שבוע-שבועיים. זאת אומרת, רק צריכה לשנות מגמה, ואז היא עולה, כי היא נמצאת פה באזור תמיכה. בנק אוף אמריקה, זוכרים, דיברתי מה זה כל הקווים, בוא נעיף את הקווים הישנים האלו. זוכרים שדיברתי על קו המגמה של וולס פארגו, בנק אוף אמריקה לא מתנהג אחרת, גם בנק אוף אמריקה פועל לפי איזשהו רגע, לא לקחתי בנקודה הנכונה, קו מגמה מאוד ברור, מקפץ, גם בנק אוף אמריקה נמצא בנקודת קנייה, שוב למי שחושב להיחשף לבנקים, מגמה עולה, קרוב לקו התמיכה שלו, יש ווליום, חילקו בדיוק דיווידנד, RSI קצת גבוה, אבל אפשר לראות שהם כל, RSI למי שלא זוכר זה מומנטום המחיר, אנחנו רוצים לקנות כשהוא נמוך ולמכור כשהוא גבוה, אבל האמת מאזור פברואר היא ב-RSI גבוה, אז לא איזה משהו קיצוני. מעניין, מי שלא חשוף לבנקים, אני חושב שוולס פארגו הייתה בנקודה יותר מעניינת, מי שרוצה. APPS שדיברנו עליה באחד הווידאוים הקודמים, השארתי אפילו את הציור מהפעם הקודמת. הנר האדום הזה היה ביום של הדיווח, מאז היא כבר תקנה עם שני נרות ירוקים, אנחנו נמשיך לראות, היא בעצם במגמת עלייה כבר יומיים רצופים. ווליום שלה לא מספיק גבוה, עדיין יותר גבוה מימים לפני, אבל הוא לא מספיק חזק. יהיה לה התנגדות באזור ה-73 דולר של הממוצע 100 ימים, אבל מגמה די ברורה, מגמה כלפי מעלה. JP Morgan, טוב, אני לא אצייר את אותו ציור שציירתי לוולס ולבנק אוף אמריקה, נראה לי די הבנתם את הקטע. כל הבנקים הם על אותו נתיב, אותו טריג'קטורי, הם במגמת עלייה, כל הבנקים. מי ששאל את עצמו לאיפה הכסף הלך בחודשים האחרונים, שימו לב מה-29 לינואר עד היום, מניית JP Morgan עלתה ב-30% בחצי שנה, זה מאוד יפה. קארז מתעסקת בהשכרת רכבים, בממכר של מכוניות יד שנייה, מקפצת על המאה, קצת פה עברה אותו, אבל סך הכל מקפצת על המאה. לא רואה איזה התנגדות, איזה התקדמות רצינית, לא הייתי כרגע משקיע בה. טזלה, טוב, יש לי על טזלה הרבה מאוד ציורים, אני אמחק את הציורים, אני אשאיר רק את נקודת ההתנגדות. נוריד פה גם את ההתראה שיש לי עליה. ובעצם יש לה תמיכה חזקה מאוד באזור ה-540. אני אדבר על טזלה בסיכום השבועי, אז אתם תוכלו לראות אז את כל מה שהיה לה בימים האחרונים, את הנר האדום הגדול הזה, ומיד את הנר הירוק יום אחרי שתיקן. היא כרגע מתחת ל-200 moving average שלה, היא צריכה ווליום, היא צריכה חדשות טובות, שבוע הבא היא תמסור, טוב אני אשאיר את זה לסיכום השבועי, אני אשאיר במתח, תגיעו לסיכום השבועי, זה בווידאו של מחר. דראפט קינג, שאתם יודעים שאני השקעתי בה, דיברנו עליה, העליתי עליה וידאו, מגמת עלייה ברורה, מה שמטריד כרגע שהווליום ביומיים האחרונים קצת דאח, ה-RSI אמנם עולה, כשאתם רואים כשהווליום דואך שימו לב היא לא מצליחה לייצר
התקדמות, יש לה כרגע חסימה באזור ה-200 moving average, ווליום, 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 גם היא צריכה. United Airlines, כל מי שהזמין כרטיסי טיסה יודע שהמחירי כרטיסי טיסה עולים כרגע, המטוסים מתחילים להתמלא, אבל United Airlines לא מצליחה לייצר מזה נרות ירוקים, כמו שאמרתי על שאר החברות, גם היא תתחיל לייצר, אני מניח, נרות ירוקים, ובעצם המגמה תמשיך כלפי מעלה. CCL, Carnival Cruise, C כל הזמנים, 30, או C52, בוא נעיף את כל הקווים מפה, שכבר מזמן לא רלוונטי, כבר מזמן עברה אותם, נמצאת ב-52 week high שלה, 31.5, או לפחות הייתה שם לפני 3 ימים, פרצה את את הרזיסטנס האחרון שלה, בודקת אותו עכשיו, זה בערך הקו באזור הזה, בוא נצא רגע את הקו, היא פרצה את ההתנגדות, בודקת אותו כתמיכה, ואם המגמה תמשיך, היא תמשיך לייצר עכשיו סיים חדשים, בוא נקווה שהיא לא תחזור לבדוק את המאה, מי שרוצה, הזדמנות טובה, נמצאת בקרוזים, כל הקרוזים כרגע במחירים טובים, פינטרסט, תקנה, בודקת את ה-200 moving average, שימו לב איך ההתנהגות של כולם היא די, ברגע שמזהים את ההתנהגות, קל מאוד לדעת האם אנחנו בנקודה שכדאי לחכות שנייה לפני שקונים, או פשוט, אם רוצים, אפשר לקנות, כרגע זה תמיכה, היא הגיעה לפה ביום חמישי, ביום שישי כבר ייצרה נר ירוק, ואם הכל ילך כשורה, שני, שלישי, רביעי, נמצא אותו באזור $66-$68. MGM, רשת מלונות וקזינואים בווגאס, יש סך הכל טרנד די חיובי, קיפצה על המאה, עברה את ההתנגדות שהייתה לה פה באזור ה-42-77, שימו לב, עברה, בודקת אותה כתמיכה, מיד אחרי זה מייצרת נר ירוק, ולהערכתי, אם השוק לא ישתגע לו בשבוע הבא, היא תתחיל לעלות לאזור פה. זה בערך מה שהיא תייצר, סלחו לי על הציור. צייר גדול מעולם לא הייתי, זה יותר בני המשפחה שלי ולא אני. שנייה, נזיז את זה. מנה הבאה היא AAL, AAL, American Airlines. אותו סיפור, שימו לב, כל חברות התעופה מתנהגות אותו דבר, הן לא מצליחות לייצר עדיין higher highs, אז אמרתי את זה ביונייטד, אמרתי את זה בדלטה, נחכה לראות שינוי מגמה. סקילס, סקילס שרבבה או שורבבה בכל נושא AMC, GameStop וכולי, כי יש עליה שורט מאוד מאוד רציני, לפני יומיים, ביצע רכישה, ובאותו יום המניה שלה עלתה ב-25%, התיישרה, לאחר מכן קצת תיקונים, קצת profit taking, אנשים לקחו כסף הביתה, ובאופן לא מפתיע, שימו לב, מניות חוזרות לאזורי התמיכה וההתנגדות שלהם, היא ניסתה לפרוץ, לא הצליחה, שוב משמש כהתנגדות, ויכנס הווליום, היא תעבור את ההתנגדות הזאת, והיא תחזור למגמת עלייה, סקילס סך הכל חברה מצוינת, נורוויג'ן קרוז ליין, בתוך האזור כמו CCL ו-RCL, לא ארחיב עליה יותר מדי, לא שינתה עדיין מגמה, לא פרצה, עדיין באותו מקום. מהווידאו שהראיתי דרך אגב, היא כן שינתה מגמה, היא הייתה פה, סליחה, היא הייתה באזור $25, והיום היא $32. באה בתור עם מרה, מרה שמושפעת מאוד מהביטקוין, מהטירוף של הביטקוין, מההשתוללות שלו כלפי מעלה וכלפי מטה, מנסה, ואז מקבלת מכה. מרה כמו כל מה שתיארתי, ווליום יורד, יהיה לה קשה מאוד לעוף למעלה. אולי כנס הביטקוין שקורה כרגע במיאמי, נגרום לביטקוין לעלות, ואז מרה, ראיות, מיד אחריהם עולות. RCL, אותו סיפור כמו הקרוזים האחרים, כן הגיע למאה, כן קפצה ועכשיו קצת מתקנת. כסף כנראה ביומיים האחרונים יצא מאזור התיירות, כמו שראינו ועבר לאזורים אחרים. פלנטיר, אוי פלנטיר, כל מי שהקשיב לסרטים שלי, אני אומר אוי, אבל הפעם זה בחיוב, כל מי שהקשיב בווידאו עם הקודמים, מדובר בחברה מצוינת, מדובר בחברה שהאנליסטים לא יודעים להעריך את מה היא מסוגלת לעשות, ואכן, מי שהצליח לקנות אותה בבוטום, בתחתית שלה, עשה 38% ב-17 ימי מסחר, ומי שלא, היא עדיין במחיר מצוין, יש לה תמיכה והתנגדות פה באזור $24-$25, זה המחסום הכי גדול שיש לפלנטיר,
היא צריכה לעבור אותם. ברגע שהיא תעבור אותם, השמיים הם הגבול, אבל היא צריכה לעבור. באופן לא מפתיע, ב-25 יושב הממוצע שלה, של ה-100 ימים אחורה. למה אין לה 200 ימים אחורה? פשוט כי היא הונפקה פחות מ-200 ימים אחורה, ולכן אין לה. אבל מי שאין לו פוזיציה בפלנטיר, הייתי מחכה לעבור את ה-25, כי אני חושב שפה יש לה כל הזמן התנגדות. היא נתקעה כל כך הרבה פעמים באזור הזה. ברגע שהיא תעבור אותו, אני מעריך שהיא תשתחרר לה. פלטון, מי שזוכר, דיברתי עליה כשהיא הייתה בתחתית, באזור ה-80 דולר. חברה מצוינת, עלתה לאזור התמיכה באופן לא מפתיע. היא נעצרה פה, קפצה, ואם הכל יהיה קשורה ווליום ייכנס, היא תחזור לעליות, היא כרגע נמצאת מתחת ל-200 moving average, שימו לב, שימש כהתנגדות, וירדה ממנו, והייתי צריך לפרוץ גם אותו וגם את המאה. ניו עוברת ימים מדהימים, תראו איזה עלייה היא הייתה מהתחתית שלה להיום, עלייה של 36% ב-15 ימי מסחר, כל מי שהספיד את החברות של המכוניות החשמליות, אני חושב הפסיד פה עלייה מאוד יפה. שימו לב שיש לה, גם לה יש התנגדות באזור ה-41-43 דולר, כשהיא תפרוץ אותם, גם היא תחזור למגמת עלייה. הפרייס טארגט שלי לניו לסוף השנה הוא באזור בין 70 ל-100. אני מאוד אופטימי לגבי היכולות שלה ולגבי המסירות שלה, והעליתי על זה וידאו לפני כמה ימים, אז אתם מוזמנים לצפות גם בו. קרוונה, תראו איזה יופי של עלייה, שמה היא הקשיבה לוידאו שלי בערוץ, על זה שהיא הייתה במחיר מאוד נמוך, והיא אמרה, טוב, אני לא אתן לדברים להיות ככה, ועלתה 27% מאז, ב-11 ימי מסחר, תראו איזה עלייה יפה, פרצה את ה-100 moving average, היא בטח עכשיו תבדוק אותו בימים הקרובים, ואז היא תמשיך לעלות, אחלה חברה, תנופה מצוינת, תראו איזה יופי, הווליום, אין מה לעשות, כשיש ווליום, המניה עולה, כשהווליום דואך היא נתקעת, ככה זה נכון לכל המניות. ראיות כמו מרה, אותו סיפור, מנסה, משמשת ב-200 moving average כתמיכה, בוא ניתן לביטקוין לעלות ואז גם היא תעלה. Airbnb מתחילה את התיקון שלה, תראו איזה יופי, מהתחתית שלה, Airbnb כבר עשתה 16% ב-11 ימי מסחר, נכנס ווליום, תראו עוד פעם, ווליום, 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 תראו איזה יופי. תראו את הווליום, אני רגע מזיז, הווליום קצת יעלה לנו. תראו איך היה הווליום לפני, בחמישי למאי, כשהיא נפלה, תראו איך הווליום לא מצליח להחזיק אותה, ומי אותה נקודה, תראו את הברים פה למטה של הווליום, תראו איזה יופי הם עולים. אז אם אתם זוכרים, כשהעליתי את הווידאו, RSI שלה היה ב-oversold, דיינו מכרו אותה יותר מדי. בקיצור, האינדיקטורים פשוט מאפשרים לנו לדעת מי בכיוון מעלה, מי בכיוון מטה. Airbnb כרגע בתקופה מאוד מאוד חיובית של עליות, ותזכרו שהיא מתחת לכל חברות המלונות האחרים, זאת אומרת היא באמת underperforming, יש לה התנגדות צפויה באזור ה-164 דולר, שזה עוד 10% מהיום. אקסון או XOM, כמו כל הדלקים והשמנים, גם היא תמשיך לייצר higher highs, יש וידאו שהעליתי בנושא הזה, אני אצמיד אותו גם לפה, מוזמנים לצפות בו. CVX, הלוי שברון, אותו סיפור כמו אקסון מובייל, עשתה קפיצה מאוד מאוד מרשימה, עכשיו היא קצת באזור קונסולידציה, אני מעריך שהווליום קצת עולה פה, אז בהחלט אנחנו נתחיל לראות אותה עולה כלפי מעלה, כל נושא השמנים והדלקים כרגע מאוד חזק. OIH שהוספתי לפני כמה ימים, זה בעצם תעודת סל שמוצמדת להרבה מאוד חברות שקשורות בעולם הדלקים והשמנים. אחד האנליסטים צופה שהיא תסיים את השנה, כל עוד השמן או הדלק ימשיך לעלות, תסיים את השנה פי 2 או קצת יותר מהיום. וכשאנליסטים שחוקרים את התחום אומרים כזה דבר, אנחנו מקשיבים. שימו לב עוד פעם, ווליום, ווליום, ווליום. תראו איזה יופי הווליום פה, והמניה טסה בהמשך. רובלוקס. רובלוקס, הלווה על כל חברה, גרף מניה כזה, קונסולידציה מאז ההנפקה, ואז טיסה מאזור ה-77, כל הדרך לאזור ה-100. יש לה פה התנגדות באזור ה-100, אנחנו רואים שהיא מנסה, אתם רואים את הקווים האלה, רגע, אני אגדיל את התצוגה, זה נקרא וויקס. וויקס לא החברה, אלא בעצם היא מגיעה במהלך יום המסחר ל-103, ואז נסגרת, אמנם באופן חיובי נסגרת על 100, ואז יורדת, ואז שוב מגיעה ל-103.9, ממש נמתחת, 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 אבל נסגרת מתחת, נסגרת על 100, אין ספק שיש לה באזור בין 100 ל-103, יש לה פה
מאבק גדול מאוד בין קונים לבין מוכרים, הקונים לא מוכנים לשלם יותר מ-103, המוכרים מתים למכור, ברגע שיותר קונים יקפצו פנימה, היא תפרוץ את ה-103, ושוב, שימו לב לווליום, תראו את הווליום פה כשהיא באזור ה-64, ותראו את הווליום פה כשהיא באזור ה-100, ועכשיו, נקודה חשובה, למה הווליום מתנהג ככה? או למה אני מסתכל על הווליום? משקיעים, זה נכון לאנליסטים שנותנים מחירי מטרה, וזה נכון למשקיעים בכלל. כשמניה עולה, כולם מחבקים אותה, מעלים את הפרייס טארגט, קונים, כי הם מפחדים להפסיד, יש להם פומו, וכולם אוהבים להיהוד את הקבוצה המנצחת, נכון? יש מעט אנשים שאוהדים את מכבי שעריים, אבל הרבה יותר אנשים שאוהדים את מכבי תל אביב, מכבי חיפה, אני נותן אותם כדוגמה, תסלחו לי אוהדי הפועל כמובן. ככה זה עובד. כשמניה עולה, כולם אוהבים אותה, כשמניה יורדת, כולם בורחים ממנה. רובלוקס כרגע נמצאת על הצד החיובי, היא חברה מצוינת, לא סתם היא נמצאת על הצד החיובי, אבל תזכרו שכשהיא לא תהיה על הצד החיובי, פתאום כולם הסבירו כמה היא חברה לא טובה. חברה נשארת אותו דבר, רק המניה משנה את המחיר שלה, לא להיבהל. ואי אפשר לסיים וידאו בלי AMC, AMC שמתנהגת כמו... אפשר לראות אותה ברמה היומית, צריך לפרוס אותה לרמה השעתית כדי להבין את ההתנהגות המטורפת. עולה, הגיעה כבר לפיק לפני יומיים ב-72.76, צמחה ל-37.51, תראו איזה תנועות, עולה, יורדת, בכלל, ימים רביעי וחמישי, חמישי ושישים, ימים של קונסולידציית מחיר, כל עוד היא לא ירדה מתחת ל-40, זה אינדיקציה טובה לקראת שבוע הבא, מי שמשחק באזור AMC, תזכרו, 40, אם היא יורד מתחת ל-40, בעיה, אם היא עולה מעל 70, זה התערוץ, קיצור בין 40 ל-70, זה המשחק. טוב, אז אם נשארתם עד הסוף, אני לא אחזיק אתכם עוד הרבה. אני מקווה שנהנתם מה שראיתם. פרגנו בלייק אם בא לכם. מי שלא רשום לערוץ ונשאר כל כך הרבה זמן, אז בטוח שווה להירשם לערוץ. שתפו עם החברים. תנו גם להם חצי שעה מזמנם שיוכלו לראות וידאו מעניין על השקעות. ועד הוידאו הבא, חברים, יאללה ביי.